בתחילת שנת הלימודים עקבנו אחר מאבקם של תלמידי הכפר עין חוד נגד סגירת בית הספר המוקמי. המאבק כשל, בית הספר נסגר והתלמידים עברו ללמוד בחיפה. שלום לכתבתנו אורית קרזבום, אני מבינה שהפתרון רחוק מלהשביע רצון. נכון הדס, המצב הרבה יותר גרוע מכפי שנדמה, הילדים משוטטים שעות ברחובות חיפה והאסון מעבר לפינה. בואו נצפה בכתבה שהכנו. ילדי הכפר עין חוד מהמועצה האזורית חוף הכרמל נאלצים לצאת מביתם השכם בבוקר ולהרחיק עד חיפה בשביל ללמוד. הילדים הקטנים בבוקר, ראית בעצמך, זה משעה 6:30 כבר מחכים לאוטובוסים האלה, ועד שבא ברבע לשבע לאסוף אותם, אוסף אותם, שעה נסיעה לחיפה, מטרו יוצאים, לפעמים לא מספיקים לאכול משהו או לשתות משהו. יש לי 4 ילדים, 3 שלומדים בתיכון בחיפה, ויש לי ילדה קטנה גם, שנוסעת כל יום, צריך להעיר אותה מוקדם, בשביל, וזה כואב. היא קמה בקושי, למה אני מעיר אותה מוקדם? בקיץ האחרון הם הפסידו במאבקם מול משרד החינוך והמועצה. בית הספר היסודי שפעל בכפר כ-50 שנה, נסגר. אני לא רוצה את הילדים שיהיו רחוקים ממני. קודם כל זה בשבילי, וגם בשביל הילדים לא רוצים ללכת. אפילו תשאלי אותם, הם לא רוצים ללכת מבחוץ לכפר. הכפר עין חוד שוכן על רכס הכרמל ומוקף ירוק. בדרך הזו, הצרה והמסוכנת, נוסעים הילדים לחרדת הוריהם בכל בוקר ובחזרה. אם לא די בסכנות הבוקר, בסוף היום כדי להמתין להסעה, נאלצים ילדים בני 10 להסתובב ברחובות חיפה שעתיים שלמות, מאחר שלא מאפשרים להם לחכות בין כותלי בית הספר. الدنيا شتاء او احنا بنقدرش نمشي من غاد لهون او الباص المجانين فيه مش منيح او فيش فيه بركات هو بكلنا واحنا بنمشي من نضل ماشيين لشتاء. מהמועצה האזורית חוף הכרמל נמסר בתגובה כי התלמידים מוסעים מחיפה לכפר על פי מערכת השעות שבית הספר מסר למועצה ולא על פי מערכת של תלמיד בודד זה או אחר. כן.